נא לשבת. אתם אוכלים בתיאבון? סליחה, מרשמלו, פשוט היינו בטיול ולא הספקנו לאכול. לא, זה בסדר. אני יכול גם להצטרף. בטח. באמת? אני כבר בא. נא לשבת. יופי. אין צורך. בתיאבון. אוף, כל פעם זה קורה לי. אולי בגלל שיש לך שתי ידיים שמאליות. ממש מצחיק. באמת באסה. כי תמיד, באמת אין לי מזל, כי תמיד, אבל תמיד זה נופל לי על הצד של השוקולד. זה חוק מרפי. מי זה מרפי? לא שמעת עליו? אבא שלי תמיד אומר, פעם ב100 שנה אני שוטף את האוטו, ודווקא ביום שאני שוטף את האוטו יורד גשם ומלכלך לי אותו. חוק מרפי. מה זה קשור לסנדוויץ' שלי עכשיו? זה כמו עם הסנדוויץ', הוא תמיד נופל על הצד של השוקולד. למה? מה קשור? למה לדוגמה זה לא עף לתקרה? כי הוא לא יכול. למה? כי הוא פשוט... נו, זה כמו נגיד, כשאתה אוכל גלידה, אז אם אתה לבוש בסתם בגדים רגילים, בטוח שלא יקרה כלום. אבל ברגע שאתה מתלבש יפה, זהו, בטוח שתתלכלך. כן, זה גם לי תמיד זה קורה לי. אוף, אבל מה זה קשור לסנדוויץ' עכשיו עם השוקולד? אני כל כך רציתי לאכול אותו. שוקולד זה לא בריא. יופי, אז אולי בגלל החוק מרפי שלך, כל מה שלא בריא צריך ליפול על הרצפה. אני לא יודעת להסביר את זה. מרשמלו, אתה יכול בבקשה להסביר? בוודאי, אבל זה ממש לא קשור לחוק מרפי, כן? אז למה זה קשור? זה פשוט, זה חוקי טבע. חוקי טבע? מה, מרשמלו, זה כמו חוקים כאלה שיש בבית משפט? מעולה. ואני בדיוק חשבתי, מה כבר יהיה נושא המחקר שלנו להיום? ובכן, חוקרים יקרים, נושא המחקר שלנו להיום הוא חוקי הטבע. טים, מה זה טבע בשבילך? טבע זה דשא, עצים, פרחים, קופים, ציפורים, עיזים, כלבים, חתולים, בקיצור חיות. נכון. זוחלים. ערים, שדות, נחלים. עצים. אמרת כבר. יפה, וכל מה שאמרתם ביחד, כל זה הוא טבע. וכל הטבע הזה חי ומתנהג על פי חוקים. והחוקים האלה הם קבועים ולא משתנים. איזה חוקים למשל? למשל, בואו נראה למשל, למה הסנדוויצ'ים שלכם לא עפים לתקרה? ויותר מזה, אם הם כבר נופלים למטה, למה הם תמיד חייבים ליפול דווקא על הצד של השוקולד? למה? כן, למה באמת, מרשמלו? יופי, חוקר יקר, טים, גש הנה יחד עם הסנדוויץ' שלך. טוב, בוא תעזור לנו, נעשה ניסוי קטן. תביא בבקשה לפה את הקובייה. יפה. מה שתראו כאן עכשיו, אל תנסו בבית, בסדר? ואם כבר תנסו, אז אנחנו לא הראינו לכם את זה, בסדר? יופי. הנה מרשמלו, הנה הסנדוויץ', מה צריך לעשות? עכשיו תתרכז וזרוק אותו כלפי מעלה, מעל הקובייה. מה, באמת? באמת. מגניב! עוד פעם. רגע. עוד מלא. מרשמלו, אני גם רוצה. אתה גם רוצה? בוא, גם אתה עכשיו. קח את הסנדוויץ' וזרוק אותו כלפי מעלה. וופלה! תותי, רוצה גם לנסות? לא. את לא רוצה. טוב, אז מותר לי גם? כן. עכשיו גם אני פעם אחת. וופלה! יפה מאוד. ובכן, חוקרים יקרים, סיימנו את הניסוי.
למה גילינו פה? מה גילינו? שהסנדוויץ' תמיד נופל כלפי מטה. נכון. ולמה? כי ישנו חוק כי ישנו חוק. טבע. חוק טבע. שנקרא? כוח המשיכה. יפה מאוד. המשיכה. תודה לך, וגם לך. חוק המשיכה. אבל מה שיותר מעניין, זה למה כוח המשיכה הזה כל הזמן מושך אליו את הכל. אתם רואים? זה כדור הארץ שלנו. וכדור הארץ שלנו הוא כמו מגנט ענקי. והוא מושך אליו את כל הדברים שיש להם משקל. כל דבר שיש בו טיפת משקל נמשך כלפי כדור הארץ, כלפי האדמה שלנו. כן? אפילו האדם, הנה הוא. לכן, דרך אגב, אנחנו לא יכולים לעוף באוויר. אפילו שלעוף באוויר זה קטע ממש מדליק. אבל בחלל כן אפשר לעוף, נכון? בחלל בוודאי שאפשר לעוף, כי בחלל אין שם את כדור הארץ, כן? וברגע שאין שם את כדור הארץ, אז אין שום מגנט שימשוך אותנו, ושם בחלל אפשר לעוף בכיף. זהו. מרשמלו, עכשיו הבנתי למה האסטרונאוטים עפים בחלל, זה בגלל שאין שם כוח משיכה. בדיוק. ככה הייתי רוצה להיות אסטרונאוט. כן, איזה מדליק. כן, זה באמת מדליק, חבל על הזמן. אבל בואו נחזור לנושא שלנו. מישהו מכם שם לב למה הסנדוויצ'ים תמיד נפלו למטה? הם תמיד נפלו על הצד של השוקולד. נכון, ולמה הם תמיד נפלו על הצד של השוקולד? סתם מזל, מרשמלו. תרשה לי לא להסכים איתך, חוקר יקר. ברגע זה נערך כאן ניסוי מדעי על בסיס ניסיוני. שלושתנו זרקנו את הסנדוויצ'ים, ותמיד הם נפלו למטה, על השוקולד. למה? בגלל שלסנדוויץ' יש משקל, והכוח של האדמה משך אותו. בדיוק. ובינתיים אין פה שום קסם ושום מזל. זה חוק אמיתי. חוק המשיכה. ועכשיו, תחשבו טוב טוב. לפי חוק המשיכה, למה הסנדוויץ' שמרוח מצד אחד בשוקולד תמיד נופל דווקא על הצד של השוקולד? למה? אני הבנתי. כן. בגלל שהצד של השוקולד מרוח בשוקולד, אז הוא הרבה יותר כבד. ואז הוא נמשך כלפי מטה הרבה יותר מהצד שבלי השוקולד. ובגלל זה הוא תמיד נופל על הצד של השוקולד. נכון? נכון מאוד. ראיתם שאין פה שום קסם או איזשהו מזל, זה בסך הכל חוקים, חוקי טבע קבועים ולא משתנים. אף פעם לא משתנים, מרשמלו. תגיד, תום, ניסית פעם להכניס את היד שלך לתוך אש? מה פתאום, אני אשרף. למה? למה אתה כל כך בטוח? אולי האש תראה אותך והיא תגיד, הנה טוב, הוא בחור כל כך נחמד. אולי הוא יכניס את היד שלו ואני לא אשרוף אותו היום. זה אש, היא הרי שורפת. זהו, בדיוק, ובדיוק כך פועלים חוקי הטבע. אי אפשר לשנות אותם. חוקי הטבע הם תמיד קבועים. ולא משתנים. תודה, טוטיצ'קה. מרשמלו, למה חוקי הטבע הם כאלה רעים? אני מוכרח לא להסכים איתך, חוקר יקר. חוקי הטבע הם לא רעים, הם מצוינים. חוקי הטבע הם נפלאים, רק צריך לדעת איך להשתמש בהם נכון. דמיינו לעצמכם לרגע אחד, שנגיד אחד החוקים היה נעלם לנו, לא היה לנו אותו, נגיד חוק המשיכה. פתאום, בכל כדור הארץ, היה נעלם כוח המשיכה. מה יקרה? אז הכל יעוף. לחלל? בדיוק. ואז כל דבר שאני אנסה להחזיר אותו למקום שלו, הוא כל הזמן יעוף לי למעלה, ואני אנסה להחזיר אותו בחזרה למקום שלו, והוא שוב יעוף למעלה, עד שאני כבר לא יודע איפה שמתי מה, ואני לא אמצא שום דבר. אז אני חושב שכדאי שיהיה לנו את החוקים האלה. ותחשבו מה יקרה אם אנחנו נלך נגד החוקים פתאום. נגיד, מהיום אני מחליט שלא אכפת לי מכוח המשיכה, ואני רוצה לטייל לי באוויר. בא לי. אני רוצה להגיע מהכיסא הזה, דרך האוויר, לקובייה ההיא, שם. שלום. אתה תיפול. נכון. יוצא שהחוקים הם טובים מאוד, רק אנחנו צריכים לדעת איך להשתמש בהם נכון.
ואותו דבר, דרך אגב, אפשר את הרגל שנייה? כן. אותו דבר קורה לנו גם עם האש. האש, היא יכולה להיות הרסנית ומזיקה מאוד. אבל היא יכולה גם להיות טובה ומועילה. בדיוק! מישהו יכול לתת דוגמה? אפשר לבשל עם האש. נכון. אפשר גם להתחמם עם האש. אפשר גם להתחמם. נכון, ואש היא גם מחברת. כן, פעם נשבר לי חלק ברזל מהאופניים והלכתי לאיש אחד שהיה לו מין כזה מכשיר שהיה עושה איתו והוא ככה כיוון את האש הזאת על החתיכת ברזל ופתאום היא נמסה. ואז הוא מהר לקח את החתיכת ברזל וחיבר אותה בחזרה לאופניים ואחרי כמה זמן זה עוד פעם נהיה קשה. וזהו, ככה הוא תיקן לי את האופניים. דוגמה מצוינת. ואתם יודעים מה קרה? אש. מה זה בכאילו? אתם יודעים שבתוך קופסת הגפרורים הזאת חי לו קוסם אולטרה גמדי, והוא זה שמדליק את כל הגפרורים באש. מה? סליחה, מרשמלו, על מה זה השטויות האלה פתאום? חוקרים יקרים, אני שמח שלא הצלחתי לעבוד עליכם. זה באמת שטויות. שטויות. אבל אתם יודעים שאם הייתי מספר את זה לאנשים שחיו לפני מאות שנים, הם היו מאמינים לי. הם חשבו שאש זה איזשהו קסם, ומאוד פחדו ממנה. כי הם לא עשו מחקר ולא ידעו מה זה אש, ואז הם לא ידעו איך להשתמש בה. נכון מאוד. והיום אש זה דבר רגיל לגמרי. יוצא שכל דבר שאנחנו חושבים עליו שהוא קסם, הוא בכלל לא קסם. זה פשוט חוק טבע שעוד לא חקרנו ולא גילינו איך הוא פועל. וואי, מרשמלו, זה כמו שקרה לי מקודם עם הסנדוויץ', שאני בטוח שזה איזה מזל או איזה פוקס כזה, וזה בגלל שכל הזמן היה נופל לי על השוקולד, וזה בכלל לא מזל, אין פה שום מזל, כי זה חוק המשיכה. נכון. יופי. אבל מרשמלו, כן. תגיד, יש עוד כאלה דברים? איזה דברים? דברים כמו עם הסנדוויץ' כאלה, דברים שלא גילינו. יש עוד המון חוקים שלא גילינו. אבל ישנו חוק מאוד מאוד מיוחד, וגם הכי חשוב, שאותו אנחנו ממש חייבים לגלות. חוק האהבה. וואו, אני כל כך אוהבת ללמוד על החוק הזה, מרשמלו. גם אני מרשמלו, אבל מה, אהבה זה גם כן חוק? כאילו חוק אמיתי כזה? ועוד איך אמיתי. וגם הכי חשוב שיש. מרשמלו, מה זה החוק הזה? שימו לב. החוק הזה הוא פועל פשוט מאוד. אם אנחנו אוהבים, אז טוב לנו. ואם אנחנו לא אוהבים, אז רע לנו. נגיד אתה, טים, עם מי טוב לך בחיים? עם ההורים שלי ואיתכם, עם חברים שלי. יפה. ולמה טוב לך דווקא עם ההורים ואיתנו? למה? בגלל אוהב. בסדר, בגלל שאני אוהב אתכם. יפה מאוד. ואיך אתה מרגיש אם אתה לא אוהב מישהו? מה אתה מרגיש כלפי מישהו שאתה אפילו אולי שונא אותו? זו הרגשה מגעילה כזאת, מרשמלו. נכון. זה כמו עם חוק המשיכה. כן. שאם אנחנו יודעים אותו ושומרים עליו, אז טוב לנו. ואם אנחנו לא שומרים עליו, ונגיד אם אנחנו מנסים ללכת באוויר, כן. אז זה כבר יהיה ממש לא נעים. נכון מאוד. נכון. זה כמו עם האש, שאם אנחנו משתמשים בה נכון, אז אפשר לבשל איתה ואפשר להתחמם איתה והיא גם מחברת. כן. ואם אנחנו משתמשים בה לא נכון, אז היא שורפת. נכון מאוד, ובדיוק כך פועל גם חוק האהבה. אם אנחנו אוהבים, טוב לנו, ואם לא אוהבים, רע לנו. והחוק הזה הוא מאוד מאוד חזק וחשוב. החוק הזה הוא נמצא בכל מקום בכדור הארץ. איפה שלא נלך, הוא פועל בין כל האנשים שבעולם. מה, גם באפריקה? נכון? מרשמלו, גם כאן למטה? כן, גם כאן למטה. וגם כאן איפה שיש רק קרח, אפילו פה, אם יש פה אנשים,
אז הם גם יכולים להרגיש אותו. בכל מקום. וואו. ותארו לעצמכם עכשיו, מה היה קורה אם כל האנשים שבעולם היו מתחילים לאהוב זה את זה. אז אף אחד לא היה שונא אף אחד. נכון? והיינו מרגישים ממש טוב. וטוב זה טוב. וכמה טוב היינו מרגישים אם זה היה קורה? אני לא יודע, מרשמלו. איך אתה לא יודע? אתה בעצמך אמרת. עם מי טוב לך? אמרת ככה. טוב לך עם ההורים זה 2. וטוב לך איתנו זה עוד 2. 3, מרשמלו. איך 3? נו, תום, טוטי, ואתה? מה, גם אני נחשב? טוב, תודה. אז כמה טוב לך כשאתה אוהב? טוב לי כפול 5. נכון. ועכשיו תחשבו, כמה טוב היה לנו אם היינו אוהבים את כל העולם. כל העולם, מרשמלו. כמה אנשים יש בעולם? בערך... 6,800,524,202. ו3. אתה יודע שכל 2 שניות עונת תינוק בעולם? ו4. ו5. ו6. ו8. איך 8? נולדו תאומים. אז כמה טוב היה לנו אם היינו אוהבים את כל האנשים שבעולם? פי 6,800,524,212. וואו. מרשמלו, זה חוק ממש חשוב. נכון. כן, זה חוק כל כך חשוב. הייתי רוצה שנלמד עליו עוד. גם אני. מצוין, וזה מה שנעשה. בואו נבקש מכל הצופים שלנו שבבית, שגם הם יצטרפו אלינו ויחד נלמד את חוק האהבה. בואו נבקש ביחד. שלום צופים אהובים ויקרים. שלום. היום למדנו שיש חוקים קבועים. והם לא משתנים. ולמדנו שיש חוק אחד, והוא הכי חשוב. שעוד לא גילינו אותו. חוק אהבה. ואנחנו רוצים לבקש מכם משהו חשוב. הכי חשוב. כן, הכי חשוב. אנחנו רוצים לבקש שנגלה ביחד את החוק הזה. כן, שנלמד לאהוב ביחד. גם אם לפעמים זה קצת קשה, ואנחנו לא כל כך אוהבים מישהו, אבל אם כולנו ביחד נרצה ונשתדל, אז בטוח נצליח. אנחנו נצליח, ויותר אנחנו לא נרגיש עצובים ולא נפחד משום דבר, וכל הזמן יהיה לנו כל כך כיף, הרבה יותר כיף מעכשיו. פי 6,524,212. אז מעכשיו כולנו מתחילים לאהוב כל הזמן. כל הזמן. אני חושבת שהם שמעו. אני בטוח שהם שמעו. והם גם יספרו לכולם. וכולם ירצו לאהוב אחד את השני, ואז יהיה כל כך כיף. צלצול. חוקרים יקרים, כל הכבוד לכם. אני כל כך מרוגש. ניפגש במחקר הבא. להתראות מרשמלו. ביי. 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 שלום טוטי. שלום מר דבר. מה עשית? מה, מתי? עכשיו. אני סתם מנקה פה. טוב. יש לנו מכתב? כן? אפשר בבקשה? בטח. וואו! וואו, אני אפתח אותו. יואו, איזה יופי, ציור! תראו איזה יופי, צופים יקרים. תודה רבה, אנחנו מאוד מתרגשים מכל מכתב ומכל ציור שאתם שולחים לנו. תראה, מר דבר, הנה תום, והנה טים. גם את פה. נכון, והנה אתה, מר דבר. וואו, תודה רבה, תמשיכו לשלוח לנו מכתבים וציורים. אני אתלה את זה כאן על הקיר. מר דבר? כן? אתה יודע למה התיק שלך תמיד כלפי מטה ולא על התקרה? כי זה חוק טבע. נכון.
איך הוא תמיד יודע הכל? מר דבר, אתה יודע למה השמש זורחת?